ידעתם שההבדל בין חיים רגילים לחיים מלאי משמעות נמצא בשלוש פעולות פשוטות בלב? הנה 3 רגעים מהעולם החסידי שישנו לכם את המחשבה. זה מתחיל במטבח שלכם. פעם אחת הבעל שם טוב עבר ליד מטבח של יהודי פשוט בזמן שהאיש הכין מרק. הוא ראה את היהודי טועם מהמרק, מוסיף מלח וממלמל לעצמו בדבקות. ריבונו של עולם, שיהיה המרק טעים לכבוד שבת קודש. הבעל שם טוב פנה לתלמידיו ואמר, ראו, התפילה של היהודי הזה על המרק בקע רקיעים יותר מהתפילות המלומדות ביותר. התלמידים מופתעו, רבי, כולה מרק. ענה להם הרבי, מי שמתפלל רק בבית הכנסת, אלוקיו נמצא רק שם, אבל מי שמכניס את אלוקים לסיר המרק שלו, הופך את כל החיים שלו לקודש. רוחניות היא לא טקסט ששמור רק לרגעים חגיגיים. הגדולה האמיתית היא היכולת לקחת את הפעולות הפשוטות ביום-יום, עבודה, בישול השיחה, ולעשות אותן עם כוונה ומשמעות. אבל כדי להכניס משמעות ליום-יום צריך קודם כל לפתוח את הדלת. פעם הגיעו לרבי מקוץ כמה משכילים ושאלו בציניות, רבי, איפה נמצא אלוקים? הם ציפו להסברים פילוסופיים על השמיים או על האינסוף, אבל הרבי הפתיע אותם בתשובה בת 5 מילים, אלוקים נמצא איפה שנותנים לו להיכנס. אנחנו מחפשים השראה ומשמעות במקומות רחוקים, אבל הרבי מקוצק מלמד שהאור תמיד נמצא שם, הוא פשוט לא מתפרץ בכוח. האחריות היא עלינו, להוריד מעט מהאגו ולפנות מקום בלב. הלב הוא דלת שנפתחת רק מבפנים, אם לא תפתח אותה, גם הדבר הכי גדול בעולם לא יוכל להיכנס פנימה. ואחרי שפתחנו את הלב לעצמנו, המבחן האמיתי הוא מול האנשים שסביבנו. רבי משה לייב מססוב סיפר פעם לתלמידיו איך למד מהי אהבת אמת משני עיקרים שישבו בבית מרזח. עיקר אחד פנה לחברו ואמר בחיבוק, איוון, אני אוהב אותך כל כך. הביט בו חברו השיכור וענה, אם אתה באמת אוהב אותי, אתה יודע לומר מה כואב לי? העיקר השתתק ולא ידע מה לענות. אמר הרבי לתלמידיו, באותו רגע הבנתי, אם אתה לא יודע מה כואב לחבר שלך, אתה לא באמת יכול לומר שאתה אוהב אותו. האהבה היא לא רק הרגשה נעימה בלב שלנו, אלא בראש ובראשונה קשב. לאהוב מישהו זה להיות מספיק רגיש כדי להרגיש את המצוקה שלו גם כשהוא לא אומר מילה.